300 ימים, ונראה שאנחנו רק מתרחקים מאיזשהו פתרון, מאיזושהי עסקה. אני לא חושב שאנחנו רק מתרחקים, אני חושב שאנחנו גם נמצאים במצב שאנחנו, אתה יודע, אנחנו כל פעם כאילו יש לנו את הסינוס הזה, כמעט עסקה, עסקה, כמעט עסקה, עסקה. עכשיו חשבנו שהנה זה מגיע, והאירוע הזה בהחלט יכול לקחת אותנו רחוק, והמשמעויות הן מאוד ברורות, אתה יודע, אם זה ייקח אותנו רחוק, אני חושב ששר הביטחון עצמו, בצורה מפורשת, שאם לא נגיע למשהו בשבועיים הקרובים, יש סכנה לחיי החטופים. רק הוא אמר את זה לפני שבוע. נכון, והקבינט אישר לשר הביטחון ולראש הממשלה, אישר להם לקבל את ההחלטות, והנה הם קיבלו את ההחלטה הזאת לעשות חיסול בתוך טהרן, מה שנקרא, במקום הכי רגיש. אני מאוד מקווה שהם הבינו מה זה משפיע, ושאולי אני אתבדה, אבל הבטן מקרקרת. באופן רשמי אנחנו לא יודעים עדיין אם זאת ישראל, אז אפשר להניח הנחות, אבל אנחנו לא יודעים את זה רשמית.